הגרף שלפנינו מציג תנועה של גוף, מיקום הגוף כתלות בזמן. נשים לב שיש לנו כאן שתי התנהגויות שונות. בשנייה הראשונה הגוף עובר 1 מטר, ואילו בשנייה השנייה אנחנו רואים שהגרף חד יותר, הגוף עולה 3 מטרים נוספים. כלומר, בשנייה הראשונה יש לנו מהירות מסוימת, ובשנייה הבאה המהירות הופכת להיות גבוהה יותר. אם נרצה באופן כמותי למדוד את המהירות, נוכל להסתכל על דלתא X לחלק לדלתא T. בשנייה הראשונה דלתא T הוא 1 מטר, ודלתא X גם הוא 1 מטר. אז בשנייה הראשונה V שווה לדלתא X חלקי דלתא T שווה ל-1 חלקי 1 שווה ל-1 מטר לשנייה. ואילו בשנייה הבאה דלתא X שווה ל-4 פחות 1, כלומר שווה ל-3 מטרים, ודלתא T שווה שוב לשנייה אחת. בשנייה השנייה V שווה דלתא X לחלק לדלתא T שווה ל-3 חלקי 1 שווה ל-3 מטר לשנייה. מה שקובע אם כך את המהירות של הגוף, כאשר אנחנו מסתכלים על גרף של X כפונקציה של T, זה מידת השיפוע. ככל שהשיפוע גדול יותר, מהירות הגוף הופכת להיות גדולה יותר. נסתכל עכשיו על מקרה מעניין יותר, מקרה שבו השיפוע משתנה בכל רגע ורגע. לפנינו גרף של X כפונקציה של T. שוב אנחנו מתחילים מהנקודה 0. אחרי שנייה אחת הגוף נמצא בנקודה 1, ואחרי שתי שניות הגוף נמצא ב-4, בדיוק כמו בגרף הקודם. רק שהפעם אין לנו קווים ישרים אלא קווים מעוגלים. הקו המעוגל בעצם אומר לנו שהמהירות של הגוף ממש גדלה בכל רגע ורגע. המהירות של הגוף בחצי שנייה קטנה מהמהירות של הגוף בשנייה, והמהירות של הגוף לאחר שנייה אחת קטנה מהמהירות של הגוף אחרי שנייה וחצי. לעומת זאת, בגרף הקודם, במהלך כל השנייה הראשונה המהירות הייתה קבועה, ובמהלך כל השנייה הבאה המהירות הייתה קבועה. שונה אבל קבועה. כאן המהירות משתנה בכל רגע ורגע. לגרף הזה, X כפונקציה של T, נוכל להצמיד פונקציה. הפונקציה היא X שווה ל-T בריבוע. כאשר T שווה 1, X שווה 1, כאשר T שווה ל-2, X שווה ל-4. נרצה למצוא את המהירות. נוכל בהתחלה לדבר על מהירות ממוצעת לאורך כל התנועה. אז מהירות ממוצעת בכל התנועה, דלתא X זה 4. ודלתא T זה בסך הכל 2 שניות. קיבלנו 2 מטר לשנייה. כלומר, מה שעשינו כאן בעצם, קרבנו את הגרף המעוגל לגרף ישר. לקו ישר, שיוצא מ-0 ומסתיים אחרי 2 שניות ב-4 מטר. כמובן, הקירוב הזה הוא קירוב לא טוב. זה ממוצע, ואנחנו רואים שהגרף המקווקו רחוק מהגרף האמיתי. אז ננסה אולי לשפר קצת, וניקח ממוצע בשנייה הראשונה, וממוצע בשנייה השנייה. כלומר, נסתכל על השנייה הראשונה ונעשה בה ממוצע. ממוצע שנייה ראשונה. V שווה לדלתא X לחלק לדלתא T. דלתא X בשנייה ראשונה זה בסך הכל 1, דלתא T גם הוא 1, 1 חלקי 1 שווה ל-1 מטר לשנייה. נסתכל על ממוצע של מהירות ממוצעת של שנייה שנייה, ממוצע שנייה שנייה, V שווה לדלתא X לחלק לדלתא T, דלתא X בשנייה השנייה זה 4 פחות 1, 3, ובסך הכל עברה שנייה אחת. כלומר, 3 חלקי 1, 3 מטר לשנייה. מה שעשינו כאן,
בעצם אמרנו, בוא נסתכל כביכול בשנייה הראשונה הגוף ביצע את התנועה הזו, ובשנייה השנייה הוא יכול להיות מובל על ידי הקו הישר הזה. בדיוק הגרף שיש לנו מצד שמאל, רק שבצד שמאל זה היה מדויק, ואילו כאן זה קירוב. אנחנו רואים שהתקרבנו, כלומר, מהירות ממוצעת של 1 מטר לשנייה במהלך השנייה הראשונה, ו-3 מטר לשנייה במהלך השנייה השנייה, היא קרובה יותר למהירות האמיתית. אם נרצה להשתפר עוד, נוכל לקחת אולי מהירות ממוצעת כל חצי שנייה, ונחלק בעצם ל-4 מקטעים, מ-0 עד חצי, מחצי עד 1, מ-1 עד 1.5, עד 2. אם נרצה עוד יותר להשתפר, נוכל לחלק ליותר מקטעים, 10, 20, 30, 40 מקטעים. אם נרצה להגיע למהירות מדויקת, מהירות מדויקת זו מהירות רגעית, אנחנו נצטרך לקחת אין סוף מקטעים, כלומר ככל שדלטה T יהיה קטן יותר, כאשר דלטה T ישאף, הדבר הזה זה אומר שואף, החץ הזה אומר שואף, ישאף לאפס, אנחנו בעצם נקבל את התוצאה המדויקת. כלומר נסתכל על גרף, נסתכל על זמן T ועל זמן T ועוד דלטה T, אז ככל שדלטה T, הזמן הזה הוא דלטה T, ככל שדלטה T קטן יותר, אנחנו נוכל בצורה נכונה יותר להחליף את הקו המעוגל בקו ישר, ולקו ישר אנחנו יודעים למצוא את השיפוע. ואז יש לנו מהירות רגעית שהיא מהירות מדויקת. את המהירות הרגעית הזו נוכל למצוא בשתי דרכים. דרך אחת זה אם נרצה להסתכל על נקודה מסוימת, נמצא את המיקום של הגוף באותו זמן, מיקום של הגוף בזמן מאוד סמוך, נחלק את הפרשי המיקומים לחלק לזמן שעבר. זה פשוט אם יש לנו את הערכים המספריים. אבל אם נרצה למצוא באופן כללי יותר את המהירות של הגוף, וידועה לנו הפונקציה, נניח כמו במקרה של x שווה ל-t בריבוע, נוכל לומר שהמיקום של הגוף בזמן t הוא בעצם t בריבוע. המיקום של הגוף בזמן t ועוד דלטה t שווה ל-t ועוד דלטה t בריבוע. עכשיו נוכל לפי הגדרה למצוא את המהירות. המהירות שווה לדלטה x לחלק לדלטה t. כלומר, t ועוד דלטה t בריבוע, פחות t בריבוע, כל זה לחלק לדלטה t. נפתח את הסוגריים, יש לנו t בריבוע, ועוד דלטה t בריבוע, ועוד פעמיים t דלטה t, פחות t בריבוע, כל זה לחלק לדלטה t. T בריבוע מצטמצם עם T בריבוע, וקיבלנו בסך הכל דלטה T ועוד פעמיים T. כלומר, מהירות הגוף היא דלטה T ועוד פעמיים T. אם אנחנו הולכים לדלטה T מאוד קטן, כלומר דלטה T שהוא שואף לאפס, המהירות של הגוף תהיה בעצם 2T. נוכל לבטל את האיבר הזה. המשמעות של v שווה ל-2t היא שמהירות הגוף, באופן לא מפתיע, משתנה בכל רגע ורגע. אנחנו רואים שהמהירות כל הזמן גדלה, השיפוע כל הזמן גדל, בכל רגע ורגע הוא משתנה. 2t זה אומר שב-t שווה ל-0, המהירות היא 0. ב-t שווה ל-1, המהירות 2. ב-t שווה ל-2, המהירות 4. בעצם המהירות גדלה ב-2 בכל שנייה ושנייה. בכל שנייה, המהירות גדלה ב-2 מטר לשנייה. זאת אומרת שבמצב כזה יש לנו תאוצה. התאוצה היא 2 מטר לשנייה בריבוע. כלומר, קצב שינוי המהירות הוא 2 מטר לשנייה בריבוע. לא מפתיע, כי v שווה ל-2t בעצם מציין גרף לינארי שדיברנו עליו בעבר. כלומר, אם נצייר את v כפונקציה של t, יש לנו כאן קשר שהוא קשר לינארי. קצב השינוי זה המקדם של t, שהוא בעצם 2. נסכם. כאשר יש לנו מצב שמהירות משתנה בכל רגע ורגע, כלומר השיפוע
ב-X כפונקציה של T משתנה בכל רגע ורגע, נבחר דלתה T מאוד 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 קטן, ובאזור הזה אנחנו כבר יודעים איך להתייחס לגרף. הגרף הוא כמו קו ישר, ששם המהירות היא דלתה X לחלק לדלתה T.